ברכה. כן. תראה, אז לא ידענו שיש שני שעבודים לבנק איגוד על האשראי. אחד זה על ההשקעות והצ'קים של לקוחות. כיום אני הבעלים והנשיא של קבוצת אריאל, הכוללת חברות לפיתוח, ייצור ושיווק של ציוד, לבקרת אנרגיה, בקרת תנועה וחנייה. החלטתי לקחת את ילדיי ונכדיי הבוגרים למסע שורשים, לעיירה בה נולדתי, למחנות השמדה בפולין, על מנת להמחיש להם איך האבא והסבא שלהם שרד את השואה. אנחנו נמצאים בוורשה, ומוורשה אנחנו נוסעים מחר בבוקר לפרוז'אני. And in May 1942, a German film crew arrived in the ghetto to make a propaganda film about Jewish life in the ghetto. In late January and early February 1942, this monument here was built from the stone which was brought by Hitler for his own monument of victory. He planned to build the monument. זה לא קצת מרגיז שזה המקום היחידי שנלחמו? זה לא מרגיז? איפה את הרוח שלהם במקומות אחרים? לא היה כל סיכוי בכלל, להילחם. אנחנו בפרוז'אני, עיירה שהוקמה ב-1452, שבה היו הרבה מאוד יהודים, רוב האוכלוסייה, כ-70% יהודים. אנחנו נמצאים בחוף שרשבר, שבו הבית בו נולדתי. נולדתי בפרוז'אני ב-1925. אחי סיומה שלמה נולד 4 שנים לפניי. פרוז'אני עיירה תוססת, כ-6,000 תושבים, רובם יהודים. בעיירה התנהלה תרבות יהודית, יידישאית וציונית. זה היה, הבניין הזה היה, במלחמת העולם הראשונה, היה פה קולנוע. אחר כך היה בית תפילה של הבפטיסטים. זה הבית כנסת היה. הבניין הזה היה הבית כנסת שלנו. עכשיו, פה היה כן השומר הצעיר, פה, בחצר הזאת. איפה שיחקנו? שיחקנו בבית ספר, בחצר של הבית ספר. אתה זוכר מחבואים? אתה זוכר מקומות? לא זוכר מחבואים. You understand what I'm explaining or not? Yeah? Yeah, pretty much. Yeah, I pretty much understand what he's saying. אחי ואני למדנו בגימנסיה העברית תרבות. אמי עסקה במשק בית ואבי היה פקיד בממשל הפולני. Это Слава делал? Позвоним. Здравствуйте. Я здесь народился, в том доме. Да. У нас был
und der Leben lernt meine Kinder יש פה משהו אותנטי? משהו, איזשהו משהו ש... כלום. זה שונה. חוץ מהתנורים. כל החדרים שלו? הכל... חוץ מהתנורים, אני אומר. זה, אני חושב, זה גם, זה אותו, זה המקורי. איפה היה שירותים? היה מבנה שירותים בחוץ. זה המבנה שאולי בחוץ? לא, פה היה. לא היה מים זורמים. אתה יכול להראות לי איפה הייתה המיטה שלך? אני לא זוכר. תראה, הכניסה לבית הייתה מפה, ופה הייתה יציאה לחצר. ופה היה מטבח. ופה, לא, פה היה בכניסה פרוזדור. ומהפרוזדור הזה הלכו פה לסלון, ופה היה חדר שינה, אני חושב, של ההורים, ופה, פה היה חדר אחד, וחדר אחד, ומעבר למכולת. ואיפה היה החדר שלך? החדר שלי היה פה. ואחיך היה בשני? לא, אנחנו היינו שנינו באותו חדר. אני חושב שכשסבתא הייתה בחיים, היא ישנה פה. בשנת 1939 פרצה המלחמה. צבא ברית המועצות כבש את העיירה שלנו, ולמרות התנאים שהציבו הסובייטים, הצליחו יהודי פרוז'ני להמשיך את חייהם. בשנת 1941 גרמניה הכריזה מלחמה על רוסיה ופרוז'ני נכבשה על ידי הגרמנים. פתאום ראינו גרמנים ואנשי אס-אס מסתובבים בעיירה. הם תפסו כמה עשרות יהודים ורצחו אותם ביער הקרוב. גטו הקימו ב-41, בסוף 41, ואחר כך מדי פעם הביאו אנשים נוספים לגטו, וב-43, אתה יודע, חיסלו את הגטו. הגרמנים ריכזו יהודים מהסביבה והביאו אותם לגטו בפרוז'ני. יהודי פרוז'ני היו צריכים לקלוט אותם בבתים, וגם אנחנו קלטנו משפחה יהודית. פרוז'ני, עיירה של 6,000 נפשות, נהפכה לעיירה של 10,000 נפשות. מצאתי עבודה מחוץ לגטו כאיש ניקיון במשרדי הבנק הגרמני. בבוקר הייתי יוצא לעבודה, ובערב חוזר עם קצת מזון שהייתי מצליח להשיג מחוץ לגטו. טוב שבאתי לפני 10 שנים, היום כבר אי אפשר להגיע למרתף. לא, הנה. תראה, מצאו את זה. Это, правда. Это банка была... Вот здесь вот бито. Да. О! זהירות אבא, בזהירות. Ну что, баночка помогла? О! Можно посмотреть? Здесь. Я думаю, здесь. רגע, אולי האוצר עוד ישנו? Якщо тут щось є, то буде, а як ні, то ні. Нет. Тут кроме меня никто не копал больше. Я тут водопровод вел, везде копал, то все, люди отак заглядывали, може, що знайшов. Я говорю, знайшов побиті черепки. Я видите. Він приїхав. Ну, я вам пошлю. Ну, як то по-русски? Привезли. אני לא מאמין, זה באמת, בחיי, אברהם, אני לא מאמין. כמה שנים זה? То есть 51 год. 51 год. Що, нам що зацерпіло? Ні, тут не пролазить. нормально, у нас будет холодно Фотографует. О, і на вулицю. Да, на улицу. Будем делать. Тікайте. 10 שנים לאחר מכן, וחווים את האירוע כשאנו מסתכלים בסרט שצולם אז.
Вода пошла. Невозможно. Пальцами. Вода, бачите, попала вода і все. А що, вона побита була? לא זכרתי הרבה על אכד, ולא חשבתי בכלל שאני אראה אותו או שאני אמצא אותו. הזיכרון או האיתות בקשר לכד נכנס למוחי בעת הביקור בפרוז'אניה בבית, כששאלתי היכן המרתף, הוא אמר לי פה למטה. Надо еще одну воду наверх. אני זוכר שאמי נתנה לי, זה היה את הגטו מפרוז'אני הוציאו ב4 משלוחים. אנחנו היינו במשלוח הרביעי, סמוך למשלוח, ליום המשלוח, אמי, כשאספנו את הדברים שמותר היה לקחת איתנו, כי בסך הכל, אני חושב, מותר היה לקחת 15 קילו לבן אדם. אמי אספה את הדברי ערך, וחילקה ביני ובין אחי. נתנה חלק לאחי וחלק לי, וגם דולרים שהיו חילקה ביני ובין אחי. את הדולרים שמנו בתוך הנעליים, איתם באנו למחנה ריכוז. אני את הדברים שקיבלתי שמתי בכד והרביתי במרתף. לא זכור לי מה אחי עשה עם הדברים שהוא קיבל. А тут може воша. Ну то там маленький. והצמיד, צמיד שהאימא של סבתא שניהלה את המכולת next door בחלק חצי השני של הבית, זה בעצם היה שלה, וכנראה גם היא קיבלה את זה מאימא שלה. זאת אומרת, זה משהו כמו 6 דורות במשפחה, וכנ"ל הטבעת. והנה הטבעת. דור השביעי. כן. והיא עונדת את אותה טבעת ואת אותו צמיד. שעכשיו אני אשים אותו, אני חיכיתי לרגע הזה כדי לענוד אותו. כשהוא מצא את זה, הוא צלצל אליי לארצות הברית, והוא לא יכול לדבר בטלפון. שאלתי, אבא, מה קרה? ונבהלתי, חשבתי, אני ידעתי שהוא נמצא באירופה, ולא ידעתי מה קרה, אני הייתי בוושינגטון. שאלתי, מה קרה? מה קרה? הכל בסדר? אז הוא אמר, אני הייתי בבית שלי, ומצאתי את הדברים שהחבאתי, מצאתי שם צנצנת עם דברים. והוא לקח מטוס ובא לוושינגטון, מיד אליי הביתה. וניקינו את הגביעים של הכסף ושתינו, זה היה ערב שבת. עשינו קידוש עם הגביעים של היין. ואז הוא הראה לי את הטיליון עם השם שלי ואת הצמיד, והוא לא רצה לתת שום דבר. הוא ארז מהר את הכל במטפחות נייר בטישו פייפר, ושם את זה בכיס חס וחלילה, אף אחד לא יבקש ממנו משהו, הוא לא היה מוכן לתת שום דבר. כשאני רואה שקשרת את הכד הזה בחוטי חשמל, 40 שנה אחרי זה, או לא יודע, 60 שנה אחרי זה, שאני יודע שאתה מהנדס חשמל וקבלן חשמל, אתה יודע מה, אבל מדהים אותי, מה לילד בן 17, כן? מאיפה הבאת חוטי חשמל? לא יודע, לא זוכר מאיפה. זאת אומרת, עכשיו זה נראה הכי טריוויאלי בעולם, אבל חוטי חשמל, מה? באמת, קשה לי להיזכר איך הגעתי לחוטי חשמל, כי בסך הכל בפרוז'אני לא היו הרבה חוטי חשמל. Why did you decide to hide it and not keep it with you? We hoped that did that give you hope? After the war we'll come back, and take everything, come back to our house. You were thinking you're going to... Yeah, everybody was thinking that... פינוי הגטו לאושוויץ נעשה ב4 משלוחים. ב-28 לינואר, 29, 13
30 ו-31. בכל משלוח היו בערך 2,500 אנשים. אספו את הילדים בכיכר העיר, זה על יד באזור החנויות שנקרא בזמנו רת קרומן, שם חיכו איכרים מהסביבה עם עגלות וסוסים. הכניסו לכל עגלה 8 עד 10 אנשים, ונסענו לתחנת הרכבת. עד כמה שזכור לי, הביאו אותנו מעגלות ישר על יד הקרונות, על מנת להעמיס אותנו, שלא יהיה מרחק גדול מהיציאה לכניסה לקרונות. המזג היה חורפי, זה היה בחודש סוף ינואר, האוויר היה חורפי, היה קר, אבל היו בכל קרון כל כך הרבה אנשים החום שנפלט היה יותר מאשר הטמפרטורה הקרה של הסביבה. אבא ואמא היו יחד איתי באותו קרון. אני, אחי, אבא ואמא היו באותו קרון. וגם סבתא? לא, סבתא הייתה בעגלה אחרת, כי היא גרה במקום אחר, היא לא גרה איתנו בבית. היו ילדים שעלו איתכם לרכבות? היו תינוקות? הכל. כל מה שהיה בחיים היה. מתינוקות ועד לגיל מבוגר. בוודאי היו צעקות ובכי, חייב להיות. לא היה צעקות. אנשים לא ידעו לאן נוסעים בכלל. ככה חשבו שמעבירו אותם למחנות עבודה. הגעתי לאושוויץ ב2 לפברואר. יום הולדת שלי ב4 לפברואר. אמא עוד הייתה איתך ואבא? היינו ברמפה ושם עשו את הסלקציה, ואנחנו נכנסנו למחנה והם נשלחו ישר לתאי הגזים. עוד לא... בבקשה? נפרדת מהם? לא נפרדנו. כשאנחנו הגענו לאושוויץ, אני והוריי ואחי, הרמפה הייתה פה. ופה היו כאלה משטחים בגובה היציאה מהקרנות, ופה אספו את היהודים, ואלה שהלכו לגז המישו אותם המכוניות, ואלה שנכנסו למחנה הלכו ברגל לתוך המחנה. זה המקום האחרון שראית את המשפחה. כן, נכון. זה המקום האחרון שנפרדנו, אני ואחי מצד אחד וההורים מצד שני. נראה לי שאחרי כל כך הרבה שנים זה המקום הכי קרוב שאתה יכול להיפרד מהם, כי לא הספקת להיפרד. כן. סבתא דיברה איתכם ביידיש, היא אמרה משהו? היא אמרה אברמל? לא אמרה שום דבר. הסתכלו לך בעיניים? לא. מה, לאן היא הסתכלה? שלחו אותם שמאלה, אותנו ימינה, אבל זה נגמר. ואחרי זה סובבת את הראש, חיפשת אותם? סבבתי, ראיתי שהם הולכים. וניסית לקרוא להם? לא. ואחיך ניסה לקרוא להם? לא. והם ניסו לקרוא לכם או ש... לא. צריך שלא קראו, אתה יודע, מי שדיבר קיבל מכות, ויכולו להרוג אותם שם במקום. וגם לך ולסיומה אסור היה לדבר, לא יכולתם לדבר. יכול להיות שאנחנו קרובים, אז דיברנו כן משהו בינינו. אתה לא זוכר אם דיברנו? לא. אתה לא זוכר שהוא נשבר או שהוא... לא. טוב, לא יעזור לבכות. החיים צריכים להימשך. אבא הוא אבא, הוא לא יכול היה to survive אם הוא לא היה שם את המסכים. ואני חושבת שהוא עושה את זה כל יום וכל שעה בחייו, גם עכשיו.
והוא עובר חוויה ויורד לו מסך, והוא עובר חוויה נוספת ויורד לו מסך, והוא חי מרגע לרגע. בחלק הימני של השער עמד בית של איכרים, שהיה בית מגורים של 4 חדרים, שהפכו את זה לשני תאי גזים. וזה נקרא היה הבית האדום. את ההורים שלי המיתו או פה בבית האדום או בבית הלבן. הדרך הזאת לא הייתה פה דרך עפר. היה פה מסילה עם עגלות בידיים, את האפר של הגופות שנשרפו בעגלות האלה העבירו פה ליער, ופה פיזרו את זה ביער. זאת אומרת שבעצם הקבר של סבא וסבתא זה כאן. האפר נמצא פה. האפר נמצא פה, פה הקבר של סבא וסבתא שלי. זה הקבר של אבא ואמא שלי. ולעמוד שם בשדה, למול פסי הרכבת, ולדעת שסוף סוף יש מקום שאנחנו יכולים ללכת אליו ולהתחבר אליו, כי זה אותו מקום אחרון שבו הייתה נשמה בעבר. זה אותו מקום שבעצם האפר שלהם מפוזר, ועשה יער כזה מדהים ודשא כזה מדהים. אצל הפולנים זה היה מחנה צבאי, והגרמנים הפכו את זה למחנה ריכוז. משנת 41 התחיל להביא אלינו היהודים, בהתחלה בודדים, אבל כל המשלוחים ההמוניים לא הגיעו אלינו, הגיעו לבירקנאו. Panie Strzelecki, ile lat myśmy nie widzieli? Dużo lat, dużo lat. Ile? No. Kiedy pan był w Izraelu? W 95 roku. Ja proponuję, żebyśmy pierw poszli do mojego biura, tam Dobrze. mam papiery przygotowane. Dobrze. Proszę uprzejmie. Tak. Ja podtrzymam. Dobrze. זה מסמכים שהם לא מקוריים, המקוריים נמצאים בוורשה. זה כשאני ברחתי, אז המברקים ששלחו לכל תחנות המשטרה והודיעו מי ברח. אז אני ברחתי יחד עם פולני בשם פלוך, אני ורוסי טרסוב. טוב, זה ספר הרישום של בלוק 11, שזה היה בית סוהר של המחנה. ושמי מופיע שם פעמיים. אסרו אותי ב-12 למאי 43, והעבירו אותי ב-17 לחמישי 43 למחנה עסקה, על ידי המטפל בי פוליטי שבתאילון, זו המחלקה הפוליטית. זה ספר של רשימות שנתנו לחם, מתנה, מישהו מצליח. אז הוא מצא אחד הדפים שאני קיבלתי כיכר לחם. Tak, ten podpis, ja się dziwię, dzisiaj ich podpisuję. כשישבנו באושוויץ והיה קטע עם המנהל מוזיאון, אבל מה שאני שומע כל הזמן זה, אני שומע את מנהל המוזיאון מתנצל על זה שהוא לא מצא עוד חומר על סיומה. ואחי הוא לא מצא. והסיבה היא שמ-1 למרץ 43 הפסיקו לרשום יהודים. המשיכו לרשום דפים מוות רק של אסירים לא יהודיים, ויהודים הפסיקו לרשום. Oprócz tego, tu to też jest archiwum.
Oryginalna pańska ankieta. אמרתי, בוא'נה, אם זה התשובות שלו, אז אני מבין מה אבא שואל אותו. ואם זה מה שאבא שואל אותו, אז בא לי איזשהו תחושה של פספוס אולי. כאילו, משהו בקשר, משהו באיך שנפרדתי מסיומה, משהו בזה שלא יכולתי לעזור לסיומה, משהו שמה. אולי בכלל אשמה על זה שאני חי. על זה שבכלל שרדתי, כולם סביבי הלכו. בואי, סליחה מירב. Dokonamy formalności. עכשיו הוא מראה לנו את המשרד שלו. בואו. Jeżeli inni chcą, to proszę. אנחנו חיכינו לרגע שהדמעות ירדו כי זה היה כל כך אמיתי. כי האמפתיה שלנו למה שהוא עבר היא, שוב, אין בכלל חוצץ. אנחנו תמיד ניסינו להרגיש את מה שאבא הרגיש, וכמובן שאף פעם לא נרגיש את מה שאבא הרגיש. כל מה שאנחנו מרגישים זה יד שנייה. זה המחנה העיקרי של בירקנאו, זה מחנה הגברים. שם זה פסי רכבת הרמפה, כפי שהעבירו אותה בשנת 44, שמשני הצדדים של הרמפה יש מצד אחד קבוצת המחנות הזה, זה B2 נקרא, ב' ומצד ההוא B1. זה בסך הכל, אני מעריך שנכנסו למחנה מפרוז'ני איזה 2,000 איש. ושם לא עשינו שום דבר, ואם אתה לוקח את השטח בין המחנה, זה לא היה אפילו אבנים, זה היה בוץ. שם כשאנו עומדים במסדר, היית שוקע. ואחי, באחד המסדרים, הוא כנראה עשה איזו תנועה לא נכונה, הוא שקע, וניגש לססמן, התחיל להכות לו והוא איבד את המשקפיים. ומאז הוא נפל ברוחו. כי הוא גם, כנראה זה היה זקוק למשקפיים, הוא לא ראה טוב בלעדיהם. ולא ניתן היה להשיג בכלל משקפיים. עד שהוא החליט שהוא ילך לבית חולים. תראה, אני כל הזמן עצרתי אותו, אמרתי לו, תשמע, כבר שמענו שמועות, אתה יודע, מאסירים ותיקים שאמרו לנו שההורים שלכם, אתה יודע, לא האמנו, הראו ערובה, ואמרו, הם בשמיים, עברו את הערובה. אמרתי לו, תנסה להחזיק מעמד, אבל הוא לא החזיק מעמד ולא היה מוכן להילחם. מתי בעצם אמרת לו להתראות, או לא יודע מה, איזה מין, כאילו כשהבנת שזהו, שאין לך כוח לשכנע אותו שלא ילך, מה? לא זוכר פרטים, כל אחד היה עסוק במחשבות שלו, במלחמה שלו על החיים. התחבקת איתו לפני שהוא הלך למסדר חולים? לא, בטח שלא. לא התחבקנו בכלל, אתה יודע. מבית החולים הוא נשלח לתאי הגזים, וכפי שנודע לי אחר כך, זה היה ב-18 למרץ 1943. את רוב בני העיר פרוז'ני ואותי העבירו לאושוויץ. ואז עבדתי בקבוצת עבודה שנקרא בנוף קומנדו. זה היה
קבוצת עבודה שדוחפים את קרונות הרכבת, מפרקים, עצים, סחורות, מלט, בשביל לבנייה. זו הייתה עבודה קשה מאוד. זאת הייתה עבודת פרח. קיבלנו מכות רצח מהקפוס ואנשי האס-אס. חלק לא החזיקו מעמד וגופותיהם הוחזרו למחנה. הדרגה שלי היה בבלוק 17A. יום אחד הוכנס לבלוק שלנו עציר גרמני לדרגש בשכנותי ששמו רולף וינטר. הוא כגרמני מונה לקאפו וקיבל קבוצת עבודה לניקוי הרחובות בעיירה אושוויץ. אז יום אחד בערב אמרתי לו, תשמע, יש לי דולרים. אני אתן לך אותם בתנאי שתסדר לי במקום עבודה. אז זהו, הוצאתי מהנעליים, היה לי $150 או משהו כזה, נתתי לו, והוא לקח אותי לקומנדו שלו. התפקיד שלנו היה לטאטא את הרחובות בעיר אושוויץ, שהייתה מאוכלסת באותו זמן כבר על ידי גרמנים. הרעב במחנה הריכוז היה גדול. כשניקינו את הרחובות, היינו מצליחים לארגן מזון ולהגניב אותו למחנה. היינו גם מקבלים דברי ערך מחברים במחנה ומחליפים במזון. קאפו שלי, זה רולף וינטר, הוא היה מאוד מנוסה במחנות ריכוז, הוא כבר ישב הרבה שנים. אז הוא אמר לי פעם, תראה, רצוי שמזכיר המחנות, זה השטיביץ, יכיר אותך באופן אישי. אולי פעם יהיה משהו. הוא אמר לי, תיקח איזה ילום, תלך אליו, תגיד לו שמצאת. ואתה מוסר לו את זה. וכך עשיתי. לקחתי ילום, הלכתי, אמרתי, בצעתי, קיבלתי פרס, כמה כיכרות לחם, וזה נגמר. יום אחד באו אנשי אס-אס לצריף בו החזקנו את כלי העבודה, ומצאו נעלי נשים מוסתרות בין כלי העבודה. עצרו אותי, חקרו אותי, עיקו אותי, ושפטו אותי ל3 חודשי עסקה, מחנה עונשין, במחנה בירקנאו, בלוק 11. זו הייתה עבודת פרח. קבוצת האנשים חפרה תעלת ניקוז, שבערך הייתה 2 מטר עומק, למעלה בערך, אני חושב, איזה 2.5 מטר, 2 מטר רוחב, ולמטה 80 סנטימטר או 60 סנטימטר. וכל אחד היה מקבל קטע של 2 מטר, וצריך היה עד סוף היום לגמור את זה. מי שלא גמר, אז זה היה הסוף שלו. בזמן שבאתי לקבוצת האנשים פעם ראשונה, הבלוק היה מלא מדי, לא היו מקומות. אז בדרך כלל שטיביץ היה בא ולהחליט מי יוצא. היו מספרים לו את הסיפור, בשביל זה, מה זה יושב, מה זה יושב. הוא ראה אותי, אומר, אתה יוצא החוצה. והוא קרא את מפקד המחנה ואמר לו, תשמע, ליהודי הזה תסדר עבודה בסדר. ואז סידרו לי את העבודה באחסנת תפוחי אדמה, בקרטופליים יותר. זה המבנה של קבוצת עבודה, קומנדו קרטופליים יותר, שפה יחסנו את תפוחי אדמה, מפה סיפקו תפוחי אדמה גם למטבחים של האס-אס וגם למטבחים של האסירים. פה הייתה נכנסת משאית, תפוחי אדמה היו מוחסנים משני הצדדים, היו כאלה מחיצות עץ פה ותפוחי אדמה משני הצדדים. האנשים שעבדו פה בקומנדו כולם בעצם היו במצב די טוב, כי יכלו לאכול תפוחי אדמה לפחות במשך היום, לא היה... תראה, היתרון של המקום הזה היה גדול כי זה היה על יד הרמפה. וברמפה, אחרי כל משלוח של יהודים, היו נשארים הרבה דברים. זה בדיוק הסיפור כפי שאני מצאתי פה את המטמון גדול פעם אחת. אחרי משלוח של יהודים,
הסתובבתי שמה וראיתי איזה מזרון. תפסתי את קצה המזרון בשביל למשוך אותו, ונשארה לי איזו חבילה ביד. הלכתי פה למבנה, והסתכלתי, פתחתי, זה היה חבילה של יהלומים. יהלומים שהיו יחידים 6 קראט, זה משהו גדול. אז כל זה, אחרי שמצאתי את זה, הסתרתי את זה בתוך תפוחי אדמה, וכשהלכנו וברחנו, לקחנו את זה איתנו. וזה המיטות שאתם רואים לפניכם. 6 אנשים בכל קומה. זאת אומרת, 18 אנשים בשלישייה, 36 מיטה. בערך 520 איש גרו פה. איפה אתה ישן? בדרך כלל באמצע. קדימה היה 2 חדרים, אחד בשביל מנהל הביתן, שזה היה בדרך כלל עשיר גם. והיו ביניהם היו גם הרבה אסירים יהודיים, שהיו רוצחים לא פחות מאשר קטנים מאשר הגרמנים. תא שהיה מיועד ל3 סוסים, נהפך לתא ל36 אנשים. בקבוצת העבודה לאחסנת תפוחי אדמה הכרתי 2 אסירים, פולני ורוסי. בשיחות שקיימנו הגענו למסקנה שאין סיכוי להישאר בחיים בתנאים אלה. החלטנו לברוח. הפולני הציע שנוכל להגיע לקרובי משפחתו בפולין ושם יסתירו אותנו. אני הכנתי דברי ערך לבריחה. במקום הזה עמד הצריף שהיה מיועד להיות מרפאה ובית חולים לאנשי אס-אס. הצריף הזה היה בנוי על עמודים בגובה בערך 1 מטר מעל פני הקרקע, ומתחת לצריף מישהו, שלא ידעו למי אפילו, בנה בונקר. סוד של בונקר היה עובר מאחד לשני. כל אחד שהיה מתכונן לברוח היה מוסר את זה למישהו אחר, שבמידת הצורך שיוכל להשתמש בזה. ולי סיפר את הסוד של הבונקר בחור מהעיר שלי, היה הבן של השוחט, אני חושב, פרוז'נסקי קראו לו, והוא גם כיסה אותנו. היית נכנס לבונקר, היו צריכים לשים מעל זה איזה פח או עץ או משהו, לפזר אדמה ולפזר גם טבק שהכלבים לא יריחו. יום אחד, בסוף יום עבודה, נכנסנו לבור. היו לנו בגדים אזרחיים, מזון, והשתכרנו על מנת לקבל אומץ. תכננו להישאר בבור 3 ימים. בסוף יום העבודה, בעת הספירה, כשהגרמנים גילו ש3 אסירים חסרים, הפעילו את הסירנות והתחילו לחפש אותנו. הרגשנו את הכלבים שעוברים מעלינו. הבור היה מכוסה היטב, ולכן לא היה לנו אוויר לנשימה, וכמעט ונחנקנו. לאחר 8 שעות יצאנו החוצה. הייתה חשיכה, וזחלנו בין מגדלי השמירה. שומרי האס-אס הרגישו בנו והחלו לירות. רצנו מספר שעות ללא הפסקה. הגענו לנהר הוויסלה, המורחק כ18 קילומטר מאושוויץ. על הגשר הקרוב, שבו רצינו לעבור,
ראינו חייל גרמני והחלטנו לעבור את הנהר בשחייה. נכנסנו בין הנסיכים, קשרתי את הבגדים מעל הגב על מנת שלא ירטבו. בקושי ידעתי לשחות, המגפיים התמלאו מים והתחילו למשוך אותי לקרקעית הנהר. איכשהו הגעתי לגדה מהיכן שיצאנו, נשארנו אני והפולני. הסתתרנו בין השיחים, את דברי הערך הרביתי בתוך האדמה. פחדתי שאם יתפסו אותנו עם דברי הערך, יבינו שהבריכה הייתה מתוכננת והעונש הוא תלייה. פתאום שמענו צעקות. ראינו איש אסס הצועק אלינו מה אתם עושים כאן. אמרנו לו שאנחנו טעינו ומחפשים את הדרך למחנה. הוא היכה אותנו והוביל אותנו חזרה למחנה. הכניסו אותנו לבלוק 11, בלוק החקירות, מקום שכבר הייתי פעם. העונש על הבריכה היה 25 מכות בזמן המסדר ובלוק עונשין לכל החיים. לאחר המכות לא יכולתי 3 שבועות לא לשבת ולא לשכב. בתחילת אוקטובר 44 פינו כ8,000 אסירים יהודים מאושוויץ בירקנאו בגלל שהחזית התקרבה. ואז, למזלנו, הכניסו גם את אנשי קבוצת העונשין לתוך הקבוצה, ואז התערבבנו, ובאותו רגע כבר לא היינו אנשי קבוצת העונשין. העמיסו אותנו רכבות, ונשלחנו למחנה ריכוז בוכנוולד. מבוכנוולד נשלחתי לגרבינקל, קבוצת עבודה שעסקה בחציבה בסלע להקמת לשכה חדשה להיטלר. עם התקרב האמריקאים, החזירו אותנו לבוכנוולד במסע רגלי של כ-50 קילומטר. בבוכנוולד הייתה מהומה גדולה, ואני ומספר חברים יהודים נרשמנו כנוצרים. שמי החדש היה אדם פרידרסקי. העמיסו אותנו על רכבת. במקרה זאת הייתה רכבת נוסעים, כי כנראה לא היו לנו רכבות מסע באותו עת. והובילו אותנו מבלי שאנחנו נדע לאן. בדרך שהרכבת עצרה, ועל ידינו עמדה רכבת פחם, אנחנו עברנו מרכבת הנוסעים לרכבת הפחם. הרכבת הפחם הזאת הגיעה לפראג, הולישוביצה, בשעות הבוקר. היו פה בכל השטח ערימות פחם מפוזרות. ירדנו מהרכבת, הסתתרנו בין ערימות הפחם. כשראיתי מרחוק מתקרב זוג, היינו בבגדי פסים, פניתי לזוג הזה, לבחור, ואמרתי לו, תשמע, בפולנית אנחנו צריכים בגדים בשביל להחליף. הוא עשה לי בשפת ידיים, אמרתי, חכו. הוא הלך, אחרי כמה דקות, אחרי 10 דקות, חזר עם מזוודה, עם 3 חליפות, בגדים אזרחיים. אנחנו החלפנו את הבגדים, זרקנו את הבגדי פסים מתחת לפחם, והוא הוביל אותנו לדירת הוריו ברחוב ארגנטינסקה מספר 1. זה 5, 3, אמא שלו רחצה אותנו. לא היה חדר אמבטיה, זה היה כזה אמבטיה, מתכת, שחיממו מים על הגז וזה.
ואחרי שחצה אותנו, מסרו לנו את החדר שינה והשכיבו אותנו לישון. אף אחד לא מכיר את אף אחד כבר פה. טוב, בכל אופן, זה הבית שפה גרה משפחת סובוטקה. האימא, בעלה, והאימא שלה, והבן. הקומה אני לא זוכר. זו הייתה אחת הדירות, או הדירה הזאת או הדירה הזאת, באיזה קומה אני כבר לא זוכר. כשהתעוררנו, נתנו לנו לאכול, ומסרו לנו שיחפשו פתרון היכן להסיר אותנו. אחרי שבעלי הדירה חיפשו מקום להסתיר אותנו, שלא יתפסו, אז הם מצאו את החנות הזאת. הם הכירו כנראה את משפחת ירסקה, והוא אפשר לנו לגור פה. Dobry den. Wiecie, w tym obchodzie ja sam był uschowany 45 roce, jak smutek z koncentraku. Tady? Tady. Tady bývalo palivo. Ne, to bylo umělé květiny. A to bylo zavřené za války. Tak teď fotím můj život. החנות הזאת הייתה סגורה במשך כל הזמן שהיינו, רק מאחורנית הייתה דלת שאפשר היה... שהיו מביאים לנו אוכל. הסתתרנו בחנות מספר חודשים. מדי פעם היינו שומעים חיילים גרמנים חולפים על פני החנות הסגורה. כשפרץ המרד נגד הגרמנים, בעל החנות, שהיה קצין בצבא הצ'כי, נתן לנו מדים ונשק, ונלחמנו יחד עם הצ'כים על הבריקדות כנגד הגרמנים. ב-9 למאי 1945, הצבא הסובייטי כבש את פראג. עם פתיחת שנת הלימודים, החלטתי להתחיל ללמוד בטכניון. קיבלתי סטיפנדיה מהג'וינט. באותה תקופה גם הכרתי נערה צ'כית, נהיינו חברים וגרנו יחד כשנה וחצי. מתרגש, אבא? לא. לא מתרגש? לא. די, נו. No. No, já jsem nevěděla. No. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Sám, kde jsou všechny? Všichni přijdou. Všechny poznám. Pojďte dál. A tamhle ten pán? Ne, to je z toho, to točí ten film. Aha, takhle. Jo. Pojďte dál. Půjdeme. Jsem ti poslal fotografii. No. Tohle. היא 4 שנים יותר צעירה ממני, וכשאני הכרתי אותה, היא הייתה בת 17, משהו כזה. הבאתם לה פרחים פעם? שאל אותה איך היית כמאהב. Może ptać, czy jako chłopiec tobie, czy sam ci przyniósł prachy i no, květiny a... No tak na to moc, no, nebyl si lakomej, to říct se nedá. To se říct nedá. אבא, כן. תגיד, אתה זוכר? דיברת איתה על מה שקרה עד שהכרת אותה, בשנים של המלחמה? Oni się pytają mnie, czy ty się była wiadoma, co sam ja przeżył, gdyśmy się setkali, że sam był w koncentraku. No jistě, ale až později, že jo? Hned jsem to Ale nevěděla. ne hodně, myslím. Moc jsem o tom Ne, nemluvil. to ne. לא סיפרתי הרבה. היה שם כנראה איזשהו יום שהוא פשוט החליט שהוא מוחק כל מה שהיה קודם. וכנראה בגלל זה לא דיברו על זה כל השנים בבית.
ובגלל זה צריך היה לחכות עד 1987, שבכלל התחלנו להתעסק בזה, הוא התחיל להתעסק בזה, וכתב את הספר, ומה שעניין אותי, זה אם הוא זוכר את היום הזה שהוא מחק. כי בעצם זה יום ההולדת שלו. כי זה היום שהוא בחר להתחיל מחדש. Tak jsem vyšla ven, no mě to nenapadlo, ale vrátila jsem se domů. בישראל פרצה מלחמת השחרור. לפראג הגיעו שליחים מהארץ על מנת לגייס נוער יהודי למלחמה בארץ. אני ועוד סטודנטים יהודיים, 21 בסך הכל, גויסנו לקורס טייס. עברנו מבדקים רפואיים והוצבנו בשדה התעופה אולמוט. Není otevřené. Já jsem myslel, že budete o této zmora. Já čekal na telefon, ale já jsem byl ve městě. Já jsem co teraz? Já vím. Byl mi balšek. Já jsem si, vy jste mi řekla. Co? Pojďte dál. Ja. Ich stonne נפתחה לפני הרבה זמן. כן, אתה אמרת. אני צריך להכיר לו את כולם, דבר ראשון. Yes, sir. כן. Ještě dál, ještě jsou z česky piloti. זה ספר הטיסות שלו, כמדריך שהוא רשם בכל חודש עם מי הוא טס, כמה זמן טס ומה מטרת הטיסה. 16 ביולי, במטוס מספר 15, תרגילים מספר 12 ו-13. כמה זמן? שעה. Spěchat s výcvikem. אומר, הבעיה הייתה שהלחץ, שרצו לגמור את הקורס מהר, להכניס הרבה שעות, שזה לא מקובל בכלל, זה היו בעיות, בגלל זה כל כך הרבה אנשים נהרגו גם. הכינו אותנו להטיס מטוסי קרב גרמניים שישראל התכוונה לחוש מצ'כיה. מ-21 חניכים שהתחלנו את הקורס, סיימנו 12 בלבד. המדריך שלי, לאחר ששמע את כל הסיפור שלי, שאני ניצול שואה, אז הוא היה בדעה שאני חייב להישאר בחיים, וצריך לשמור על היטב על מנת שלא יקרה לי שום דבר. פה כתוב בכניסה רק לטייסים. To jsou všechno ultralighty, malinký. Jo. A česká výroba? Něco jo. זה תמונה משדה התעופה בתקופה שאנחנו היינו פה ב-1948. כן. בוא נשים. גדיטה בבריאות. זה האיש שלימד אותי לטוס, זהו. בגללו אני טס. עד היום. עד היום. הקורס נגמר לפני הזמן, וכפי שנודע לנו, לפי הוראות הסובייטים.
בתחילת 49' הגענו לישראל והתגייסנו לחיל האוויר. אני ורוב חבריי לא יצא לנו להשתתף במבצעים מיוחדים. כעבור שנתיים סיימתי את שירותי בחיל האוויר. בצ'כיה השתלט משטר קומוניסטי, כך שלא היה טעם לחזור. בחיל האוויר פגשתי קצין, מהנדס חשמל כמוני, ויחד פתחנו בית מלאכה לביצוע עבודות חשמל ולייצור לוחות חשמל. עשרות שנים לא סיפרתי מה שעבר עליי בנעוריי. חשבתי שעל מנת להמשיך רצוי למחוק את העבר, פשוט לשכוח. אני חושב שהכרנו צד אחר שלו, לפחות אני שלא ראיתי קודם, וזה מסביר הרבה מהאופי שלו, מהדרך שבה הוא היה אבא, סוג האבא שהוא היה, לטוב ולרע. חלק גדול מהתכונות האלה די מוסברות, לפחות אני הבנתי אותן אחרי המסע הזה בצורה הרבה יותר טובה. לאחרונה נראה לי כי חובתי לספר את סיפור השואה שחוויתי לילדיי ונכדיי, על מנת שידעו להעריך את החירות והעוצמה שבה הם חיים. לא מעטים אמרו לי שסיפור חיי הינו סיפור הישרדות ותחייה שלי ושל העם היהודי. אכן, חיים מן ההפך. הכיתי שורשים בארץ, הקמתי משפחה, ילדים, נכדים, יסדתי את קבוצת הריר. כיום, החובה שלי להשאיר את סיפור חיי לדורות הבאים. זה שווה הכל.